אוקיי, okay. אנחנו רוצים עכשיו לטפל בעדכון מוצר באופן מלא. כאשר אנחנו עבדנו עם הקובץ Json, אנחנו הצלחנו לכתוב איזשהו קטע קוד שמאפשר גם לעדכן מוצר באופן מלא וגם באופן חלקי, כלומר, אותה פונקציה מטפלת בשני המצבים. כאן אנחנו יכולים לעשות את זה. אבל הייתי רוצה בכוונה להראות איך קודם כל אני בונה פונקציה אחת שמטפלת באמת במוצר באופן מלא ואחת אחרת שמטפלת במוצר אם שולחים לי כל פעם משהו אחר. אפשר לשלוח לי בעצם כל עמודה שאני רוצה לטפל בה, אבל זה כבר עדכון מוצר באופן חלקי, זה יהיה בסרטון הבא. בסרטון הזה אני רוצה פונקציה נפרדת, update. full product async בואו ניגש לכאן וקודם כל נחשוף אותה, update full product async ובקונטרולר ניגש לput, קיבלנו פה את ה ID למעלה ובבדי את כל הערכים ואז אנחנו רוצים, קודם כל יש לנו פה את הבדיקה של ג'וי ולידציה ואז אנחנו מנסים לעדכן אם הוא לא הצליח מאיזושהי סיבה אז אנחנו, סליחה אם הוא לא מצא אותו אם הוא לא מצא את המוצר אז אנחנו שולחים 404 ואם כן שולחים את המוצר המעודכן. כאן אנחנו צריכים לשנות את זה ל-update full. Product. בהמשך נעשה update partial product זה פשוט שני קטעי קוד שונים שאני רוצה לבנות. אז update full product קודם כל מה יש שאילתת ה-sql שלנו. אז בואו נבנה פה const sql, string interpolation ואנחנו ראינו כשלמדנו sql, basic sql הכוונה, שיש לנו שאילתת update שם טבלה, products, set, ואז איזה עמודה שווה לאיזה ערך. Product name שווה, ואנחנו רוצים לשרשר את מה שמגיע מתוך המשתנה. Product, כלומר Product נקודה name. אבל בגלל שזה מחרוזת, מבחינת שפת SQL היא חייבת להיות עטופה בגרש גרש. פסיק, לאחר מכן פסיק, יש לנו unit price ואנחנו רוצים לשתול פה את product.price, זה מה שמגיע מהקליינט. לא צריך לעטוף את זה בגרש גרש, בגלל שאנחנו אה, מגדירים פה ערך מספרי. רק מחרוזות ותאריכים יש לעטוף בגרש גרש. הדבר הבא, אנחנו רוצים את Units in Stock, אלו כמובן השמות שקיימים בדטאבייס עצמו, והvalue שאנחנו רוצים להכניס לתוכו זה Product נקודה סטוק, זה מגיע מהקליינט ונמצא במודל, אבל אנחנו רוצים את עקודת ה where כי אם אנחנו לא נעשה where, זה כמובן שגיאה חמורה, הוא יעדכן את כל הרשומות כולנו. במידע הזה, זה משהו שאנחנו כמובן לא רוצים. מה ה-Ware שלנו? ה-Ware הוא שה-Product ID שווה, בואו נשתול פה, את Product.ID. יש לנו את זה בדיוק כמו שהיה לנו פה למעלה. כשעשינו פה-Ware ושתלנו את ה-ID. אז כאן אנחנו בעצם רוצים, לשלוף את ה-ID, כמובן שהוולידציה מתבצעת לפני שהגענו לשלב הזה, ואז ה-ID הוא כמובן חוקי, ויש לנו כרגע בנייה של השאילתה. מה אנחנו רוצים לבצע עם השאילתה הזאת? אנחנו רוצים לגשת לדל, יש לנו את זה פה, נקודה Execute Async, לתת לו את ה-SQL. הוא לא מחזיר לנו במקרה הזה טבלה, אלא שוב אובייקט אינפו. בואו רגע נצמצם, נדפיס על המסך את האינפו בשביל לראות מה בעצם הוא מחזיר לנו כאשר הוא הצליח לבצע את הפעולה או שהוא לא הצליח, בואו נראה מה הוא מחזיר. ולבסוף אנחנו רוצים to return את המוצר עצמו. שאותו עדכנו, ואז המוצר יצליח להיות, לחזור בחזרה. את כל מה שהיינו בקוד הישן, בסרטונים הקודמים אפשר למחוק. בואו נבדוק את זה. כמובן לא סיימנו, כי יש פה משהו שאנחנו צריכים לראות בתוך האינפו ולהתייחס אליו. אז אני עוצר את הריצה, מריץ שוב, פונה לפוסטמן, הולך לפוט, ואומר לו שאני רוצה לעדכן. בואו נראה איזה מוצר נעדכן. יש לנו פה את מוצר, בואו רגע נביא את כל המוצרים מחדש. נגלול פה למטה. כאן אנחנו רואים שיש לנו מוצר עם ID 80, הוא היה בננה, 57, לא היו ערכים במלאי. אוקיי, בסדר. בואו ניגש לפוט, האמת שאולי כדאי להעתיק את כל זה. לתוך put, body, row, json, נדביק ונגיד לו כזה דבר. כאן אנחנו רוצים ID 80, כאן אנחנו בכלל לא רוצים ID, כי ID לא אמור להיות פה body. פה אנחנו רוצים, במקום בננה אנחנו רוצים sweet בננה. במקום 5, 7, אנחנו רוצים 8-2 ובמקום 0 פריטים במלאי אנחנו רוצים 250 פריטים במלאי. אוקיי, בואו נבדוק את זה, נרווח פה ונריץ.